של תוכנית ראשונה, זה לא ממש נורא. איתכם באולפן אבישי מתיה, מנשה סעד, גיטית פרלמוטר, שלא ממש כאן, אבל היא נמצאת פה ברוחה. ועודי אבוגאי. עד שעה 12:30 אתם מוזמנים להאזין לסקירה של כל החומר החדש, הרב והמגוון שהגיע לתקליטייה שלנו בשבועות האחרונים. ואני חושבת שאפשר להתחיל. אנחנו מתחילים שלמה ארצי מתוך תקליט חדש שיצא בקרוב. בן הבן שלו איבד את השיר אחרי 4 שנים שהוא לא הוציא חומר חדש ולא מפסיקים להשמיע. האהבה הישנה. האהבה הישנה זאת שברחה לי מונחת שם ואף אחד כבר לא נוגע מזמן לפני כל הסרטים הפורנוגרפיים היה עוד משהו פשוט להתגעגע הכינורות המתוקים לא מנגנים לא אשקר לך שאצלי הכל בסדר אין שום פטנטים העולם יהיה כבר גיק אז בואי ונחזור לאינטימיות בחדר בשלט רחוק מביט רחוק את שוב לובשת לך שמלת קלה ואני תקוע בחליפת חיינו משלט רחוק, מביט רחוק לא אני לא אניח לך עד שהאהבה תחזור אלינו איזו התחלה, טוב אנחנו נעבור מיד הלאה יהודה פוליקר שיר פחות מושמע מתוך הרב מחר שלו הילד שבך לא יודע קוראים לשיר יהודה פוליקר ויעקב גלעד כתבו את המילים והלחן I'm
אוטוטו חדשות השעה 11 מכל ישראל. מיד אחר כך כולנו נהיה כאן. דופק, אנחנו כאן. אופטיקה הלפרין בבעלות הרב רפאל הלפרין, הזולים במדינה. פתחנו סניף חדש בפתח תקווה, חיים עוזר 33, אלפי משקפיים במחירים שאין להם תקדים. כספך יוחזר אם מצאת זול יותר. העדשות חינם, המשקפיים בתוך שעה. אופטיקה הלפרין, תל אביב, בני ברק, ירושלים, כפר סבא, רחובות. ועכשיו, גם בפתח תקווה, חיים עוזר פינת הרצל. 2, 3, 4. הביטלס ישירות לביתכם. אל תחמיצו את ההזדמנות לרכוש את הגדולים מכולם. הביטלס בביצועים המקוריים. ארבעת המופלאים מליברפול והלהיטים הגדולים ביותר. אלינור ריגבי, סטרוברי פילדס, סארג'נט פפר, יום בחיים ועוד רבים וטובים. באוסף ייחודי של ארבעת הקליטורים במחיר 179 שקלים, בתוספת דמי משלוח. תתקשרו עכשיו, 03-63-888-73, והאוסף בדרך לביתכם. ארבעים ושבע שירים בביצוע המקורי מ-66-67, שנות השיא של החיפושיות. חייגו עכשיו, 63-888-73, ואוסף השירים של הלהקה הגדולה בהיסטוריה יישלח לביתכם. 63-888-73. חבל, חבל, כל כך חבל להחמיץ. קנייה באופטיקה מקוביץ', זה כל כך משתלם. כי מעכשיו זוג משקפיים אחד ועוד אחד שווה אופטיקה מרקוביץ'. כן, מעכשיו אתם מקבלים באופטיקה מרקוביץ' שני... רדיו ירושלים 101 FM. אתם מאזינים לדופק, מגזין המוזיקה שלנו. היום התוכנית הראשונה, ואנחנו מתרכזים בחומר החדש שהגיע לתקליטייה בשבועות האחרונים. באולפן אבישי מתיה, מנשה סעד, גיטית פרלמוטר ועודי אבוגאי. רציתי להביא לידיעתכם שאנחנו נשמח בשבועות הבאים לקבל מאומנים ירושלמים שאינם מיוצגים על ידי חברות התקליטים חומר, אפילו ביתי ובלתי ערוך. ואתם יכולים למען אותו לתקליטייה של רדיו ירושלים, תא דואר 160-60, רחוב שחרי 25. אז אנחנו פה עד השעה 12:30, ובואו נתחיל. ברי סחרוף, מפנה מקום. עסוק מאוד בימים אלו. נספר לכם בסוף השיר. אני מפנה לנשיקות שלך, מפנה מקום מסביב לשתיקות שלך, מפנה מקום בלב ללחיצות שלך, מפנה מקום בבטן שאוכל לבלוע אותך. אני מפנה מקום בתיבה למכתבים שלך, מפנה מקום בראש לשדים שלך, מפנה מקום בלחי לסתירות שלך. כל כך הרבה מקום ואת כשלך, את כשלך, ולהישאר ראשון ולהתיר
קוצר זמן וכמות רבה מאוד של חומר, אנחנו נפייד חלק מהשירים. ברי סחרוב סיים להפיק עכשיו את התקליט של אצולת הכאב וסדרני הדשא. וגם בימים אלה הוא עוסק בהפקה של התקליט של דן תורן. סינגל שני, מתוך דיסק שעומד לצאת בקרוב, גם המילים וגם הלחן, דן תורן. כשהייתי בן 10, שיקרתי לחבר, סיפרתי לו שאני נוסע לאמריקה בחופש. כשחזרנו ללמוד, המורה שאלה איך היה, ואז כבר שיקרתי לכל הכיתה. חברה שלי הלכה לשחק, הלכה עם ילד רזה, ואני, אני לא מקנה, מה פתאום? ושוב השקר הזה, קטר ענק שעובר לך בין הרגליים, ובובות בשלושה מימדים עושות אהבה בשמיים. לפעמים אני יוצא מדעתי, אני מאבד את הקשר לעובד, לפעמים אני לא יכול יותר בלעדייך, ושוב השקר הזה, ושוב שוב השקר הזה, דן תורן. בפעם השנייה שנסעתי לאמריקה, אלו כבר מגפה, הפרויקט הבא של הליקון. הפרויקט הקודם שלהם, אב טיפוס, עשה את שלו. לפי שני הסינגלים הראשונים לא בדיוק ברור למה זה דווקא הפרויקט הבא, אבל לשיפוטכם. מבעד אל הקצר צריך, אפשר לראות את העיניים. לפעמים יש אוויר של שנייה, נתגלה גם הלב. כשאת מחייכת, אני נשבר, בפנים שערה משתוללת. אני שב ונשמעת אל אותם הפחדים, מתוך אהבה מקוללת. שבנית קרישים ותעלות המים, כל שומרי המלכה נרדמו, רק אחד פה יעבור את הגבול. כשהגשם יבוא לחזור לבדי, או תשאיר יום מתכת, ארד הברכה יחנן על חיי, יפול כמו הלב השלכת. Yeah.
יפה, סינגל ראשון. דוקטור קספר, הסינגל האחרון מתוך התקליט שיצא בקיץ, כנראה שזה הסינגל האחרון להרבה מאוד זמן. הלהקה נמצאת כרגע במצב של פירוק, המכונה בפי החופשה של שנה וחצי. הבסיסט איציק רוזנברג חזר בתשובה ופרש לחלוטין מעסקי המוזיקה. תראו אותי קוראים לשיר בפעם האחרונה. נצח נצח אם תוהר, לא משנה כל שיקרה, זה הגורל וזהו זה. שלא חשוב האנשים להיות להם שידברו, אתה יודע את האמת, אני איתך הרק בית, בבוקר נשיקה חמה, אמרו שלום למלחמה, שעוד אחזור, הרי אנחנו ביחד. והוא אמינה, והיא אמינה גם, אז הוא אמין גם. ורוב האנשים, הרי רוצים
שלום שלום הוא בחלום עד התעורר מהשינה הוא מצייר לו ציפורים חלומות של אחרים ברחובות כבר לא ירוץ את שמה לצעות כבר לא יצחק פנדורסקי, סינגל חדש וראשון מתוך דיסק חדש, הוא האמין לה. שש דקות אורכו של השיר הזה, אנחנו קיצצנו אותו לשלוש, השלוש הבאות נשמעות בערך אותו דבר כמו השלוש הראשונות. זו בדיחה של אבישי, אם אתם ממש רוצים לדעת. ואנחנו נעבור לשמוע משהו מאוד מאוד מושמע ונפלא לדעתנו. סיוון שביט, פעם אחרונה ששמענו אותה לפני שלא הפסקנו לשמוע אותה, הוציאה שיר אחד שנמצא בדיסק האוסף הראשון של ננה דיסק ונקרא אופנוען. נשקי אותי זה השיר שנשמע, המילים והלחן שלה ושל בן זוגה לחיים אמיר צורף, שהיה בהרכב הראשון של רוקפור ובנוער שוליים. וכלי המיתר שתשמעו אמיתיים ושייכים לסימפוניה של תל אביב, בבקשה. והשמש לא תשכח את
אחת ויחידה, אהובתי המופלאה, ואני אוהב אותה. איך ניצלתי מתאונה, אולי אני בעננים. אולי הכל לא אמיתי, המקלטים שרים והכל פה דמיוני. בשמיים אני נוסע, בשמיים מדבר, בשמיים אני נוגע, בשמיים מתאים. אולי אני חי לי בשמיים, חזק, כל כך יפה היה שהוא ירד לי לחיים. היפנים ממציאים צעצועים שונים ואנחנו מכורים. בשמיים אני נוסע, בשמיים מדבר. דני שטג, שחקן ובוגר להקת פיקוד צפון, ולפי הביקורות בארץ ולפי הביקורות שלנו, חבל שלא התמקד בתחום אחד של עשייה, במשחק לדוגמה. אולי אני חי בשמיים, וכמו שזה מוגדר על ידי גידי אביבי בארץ, מתיקות סינתטית. הלהקה הבאה שנשמע היא ויטראז'. חנן שרון הסולן גילה באקראי את מחברת שיריה של סגן עדי רוזן, זיכרונה לברכה, שנהרגה בפיגוע בבית ליד בדיוק לפני שנה, והוא הלחין אותם. קוראים לזה הילדה, ויטראז'. שלי הלילה, היי ילדה, הלך מוקדם מדי, היי ילדה, הלך לי לאיבוד בלילה, בין סדינים במיטה גדולה מדי. אני ראיתי כשהם באו לקחת אותה, אני שמעתי את צלצול השעון, הנר שלך דעה.
שלום גד. בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר. בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר. תשני תגיע חפצים שמזכירים לך את הזמן שהיית מנקה את החדר ויוצאת החוצה להסתובב בסוף המדבר יש ים, יש ים בסוף המדבר בסוף המדבר קופצים כל הדיסקים החדשים האלו. אנחנו מיד נעבור למשהו אחר. זה היה שלום גד, והוא היה בסיס בלהקת פונץ', וזה הסינגל הראשון שלו. סוף המדבר קוראים לשיר, קראו לשיר לפחות לפני שהוא קפץ, והמילים והלחן הם של שלום גד. וממנו אנחנו עוברים לאחיו, אביב גדג', מלהקת אלג'יר, ושניהם וגם כל חברי להקת אלג'יר הם ממושב תלמי אליהו בדרום. הקטע שנשמע מהקצרים שבדיסק, שמטרתו לא הייתה מסחרית בעיקרה, והפקה מוזיקאית היא של אסף שריג, מאיפה הילד. הדיסק יצא השבוע, ולקטע קוראים שלי. אלג'יר. של חברת יד ארצי, אנחנו רוצים לציין לשבח את יד ארצי שהיא חברת התקליטים הזריזה ששלחה לנו כבר ידיעות ועדכונים לגבי האמנים שלה. אנחנו נשמח עם חברות התקליטים האחרות
יצטרפו אל הדרצי ויציידו אותנו בחומר גם על האומנים שלהם. הידיעה הראשונה היא לגבי אביב גפן, האומן שמתקרב ונכנס בצעדים איטיים ובטוחים לקונצנזוס. הוא יתחיל להופיע בעוד שבועיים, ב-31 לינואר, בהיכל התרבות. השיר הראשון מתוך המופע מרד הדמעות ייכלל באלבום החדש שיקרא המכתב, והוא יצא בסביבות מאי. דני ליטני עומד להוציא באמצע מרץ דיסק חדש עם ביצועים לסטנדרטים ישראלים ידועים בסגנון בלוז. הוא יחדש את דניאלה של דיוויד בוזה, את אטלי לילה של ברז שרבי, קח לך אישה ובנה לבית. והסינגל הראשון שיצא בעוד ימים ספורים יהיה של השיר של מתי כספי, לא ידעתי שתלכי ממני. לסיום, ידיעה מיוחדת, אריק חיות מתופף להקת טריר, יקיים מופע חד פעמי נדיר עם דוד שזם, שהוא מוזיקאי ואיש סאונד מצרפת. והם יעשו מופע עם כלי נגינה פרימיטיביים אורבניים שמורכבים, למשל, כלים שבנויים מצינורות פלסטיק למים חמים, כלי הקשה שבנויים מפעמונים טלפוניים. מופע מאוד מיוחד, זה יהיה בבית לסין בתל אביב. ואנחנו רוצים להודות ליעל מאיה ואירה מיד ארצי על המידע המועיל והמוסיף הזה. תודה מנשה. ואנחנו עוברים עכשיו ללהקות ירושלמיות, כשהראשונה שבהם זה קבוצה ריקה, יצא לי ליקה. להקה ירושלמית שרוב חבריה גרים בעצם בגוש דן, אל תגלו לאף אחד, אבל הם מנסים לאחז בדימויים הקרובים ללב הירושלמי. הדיסק יצא כבר לפני כמה שבועות, והשיר שלומי יצא גם בסינגל, ואנחנו שומעים אותו כבר. קבוצה ריקה, שלומי. אני חבר באגודת אנשים שקוראים להם שלומים, ואני שייך לקבוצת אנשים שנוסעים בחיפושית. אני תושב שלי, יש אלפים כמוני, אבל זה לא עוזר את העצב להפחית. כי כשאני מציץ לתוך עצמי, אני מצחצח שיניים, שותה קפה, כי כך עושים כולם. אני שייך לאנושות ועם עונה מיליונים, הרבה כמו החול אשר על שפת הים. כשאני מציע לתוך עצמי, אני רואה קבוצה ריקה. כשאני מציץ לתוך עצמי, אני רואה קבוצה ריקה.
מקבוצה ריקה אנחנו עוברים לאדום סקארלט. זו דוגמה ללהקה ירושלמית ששלחה אלינו חומר ראשוני. הם הוציאו את הדיסק בהקלטה פרטית, ללא חברת תקליטים. הוציאו 11 שירים. לשיר אנחנו קוראים מחפשים. אנחנו מחפשים את הדף עם השמות של השירים, כי אין לנו שום מושג מה השם של כל שיר. זה מחפשים, לפחות אצלנו. אדום סקארלט, בבקשה. צבא מחפש את התחלות ואולי אהבה סטודנטית גבוהה בקו החתיכה מחפשת לא שמן להקמת משפחה אוי תחלות סרנלת וגנטית בעלת הרשות מחפשת מילה ומספר מחשבות אנחנו מחפשים אדום סקארלט. בחיפשנו בתוך השיר הזה אנחנו מצאנו קטעים שלמים מתוך שירים של דפש מוד. אם תקשיבו טוב תמצאו גם אתם. עברנו במעבר חד ללהקת טרנס ירושלמית שמנסה להצליח גם במישור הבינלאומי. מוציאים לכל שיר גרסה לועזית. הסינגל השלישי שהגיע אלינו פישנזון, לשיר קוראים חלום מחושף. פישנזון, שירה אודליה דהן, עיבוד והפקה מוזיקלית, אלי יונה וגילי שטיין. יש עוד מה ללמוד מחוץ לארץ. הפקה קצת סגורה מדי. משהו שם. אוקיי.
רכבת המזרח, צ'צ'ני, דיסק המכיל שירים קורדים עממיים בעיבוד מודרני. אבנר זקן הוא ירושלמי והוא זמר. זה אבישי מתיה, אצלנו באולפן. בבקשה. וואה, רגע, רגע, זה לא המיקרופון, זה המיקרופון? כן. מצוין. אנחנו נפתח בפינה חדשה שנקראת 3-3, והפעם שלושה דיסקים שלמים ושלושה סינגלים. שבשל קוצר הזמן נבצר מאיתנו להשמיע, ולמען האמת טוב שכך. לגבי הדיסקים, יצא לא מזמן אוסף של שם טוב לוי מוזיקה מהסרטים, שכולל מוזיקה מכמה וכמה סרטים ששם טוב לוי כתב להם את המוזיקה, למשל הגמל המעופף, הקיץ של אביה, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, מסע אלונקות, אחותו של הנריק, אהבתה האחרונה של לוהרה אדלר, ואף הביצוע מזעזע לעמוד האש. שימו לב, מי שרוצה בבית, חובה בכל בית. יצא גם תקליט חדש של רומנו, הוא חיים רומנו, שהיה פעם גיטריסט רוק נפלא, והפך להיות בוזיקיסט לצד יהודה פוליקר, וגם התקליט הזה הוא בעיקר מוזיקה יוונית, לתשומת ליבם של נגני החתונות. יצא גם אוסף מופלא של שירי כדורגל בעיקר, שנקרא תקוע בפקק, ובו שיר המנון למכבי תל אביב של ג'קי אלקיים, ירושלים של ביתר של אהובה עוזרי, מה, נה, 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 של שלמה ארצי, מוטל שפיגלר וכל חבורת מכבי נתניה. השדים האדומים, להפועל תל אביב, עם יגאל בשן, יצחק לפטר, חנן יובל, ירוק בעיניים, שהוא חיים משה, שר על מכבי חיפה, ועוד שירים איומים ונוראים כמו בבר של מוטי גלעדי, תקוע בפקק של יוסי ברק, והביצוע המופלא של קילר הלוהטת לחנה להתבלבלה. שימו לב והיזהרו. עכשיו שלושה סינגלים שהם בפינתנו היה, עבר וטוב שכך. יפה ירקוני מבצעת שוב עם אריק איינשטיין את אל נא תאמר לי שלום, מתוך תקליט חדש ליום הולדתה 70. יהיו שם עוד ביצועים עם כל מיני אומני צמרת ישראלים, ומקווה שהתוצאות הבאות יהיו יותר מעניינות. יגאל בשן שר ביצוע רוק אנד רול, רוק אבילי או צ'אק ברי, איך שהוא קרא לזה, למתוק מתוק, מתוך מופע חדש שנקרא יש לי ציפור קטנה בלב, בקרוב על במה זו. ולסיום, אילנית מתוך האלבום חלום ברזילאי, אילנית חוזרת אלינו, זמרת השנה של כמעט כל שנות ה-70, מה שהגיעה אופה חזה והדיחה אותה. יש פה שני שירים שנקראים, אחד אסור לסמבה למות ועל פני האדמה, שהוא לא ביצוע מחודש לשיר של שלום חנוך, אלא ביצוע מחודש לאיזה שיר ברזילאי אלום אחר. נוסח עברי, מי אם לא אהוד מנור. עד כאן בפינתנו 3-3. אליי חודיה. תודה רבה. ואנחנו ממשיכים הלאה. סברס. גרסאות דאנס לשירים עבריים מוכרים. אנחנו שומעים את הביצוע לזה הזמן לסלוח. הדיסק כולל יפים וטובים כמו כי האדם עץ השדה, עכשיו מעונן, סיגל ועוד ועוד. הזמרת, איך קוראים לה מנשם? מעיין מיכאלי, דאבל אם. מעיין מיכאלי, דאבל אם. נפל האסימון. We'll be right back.
זה הזמן לסלוח יואב יצחק שבטח מתהפך במיטתו מתוך סברס גרסה או דנס לשירים עבריים מוכרים ואנחנו ממשיכים התקווה הרכב ראפ ישראלי ללא פרטים וללא תקווה אם זה תלוי בנו מה שהם כן תרחו לציין על הדיסק שלהם זה שהם כתבו אותו ב-93 לפני ששיר לשלום המצוטט בסוף השיר הפך ללהיט כל כך גדול קצת מזה ונמשיך כבלים מידע אינקו אינקו אינפורמציה למוח למוח ידע מביא כוח מביא כעס מביא רצע אלימות בן אדם שרוצה לחיות יסתפק במטר מרובע מטר מרובע בן אדם מת לא ישנה לו אז תעזבו את זה אדוני ראש הממשלה אני ואתה משנה את העולם אריק שלום אריאל אלה האבות שלנו של כולנו רק שלא נכנסים לנו אלה לעזאזל ישו מוחמד אלוהים הם לא רצו את זה תשמעו הם לא רצו את זה אוטובוסים מתפוצצים כמויות של עשרות פצועים הם לא רצו את זה לא את זה אם אנחנו העם הנבחר אז איזה אלוהים זה? מי זה? מי זה? מי זה? עם ישראל חי כמו חיה אמת, צדק, שוויון, זכויות בשום מקום בשום מקום רוסים, תאילנדים, פיליפינים אנשים בגיבול נערות ליווי בלי ביטול אנשים קשים מתעללים בכלבים וחומים הוא לא מבין למה האנושות מתפתחת ואימא אני רועד מפחד טילים שטסות ניסויי אטום היה נחמד היה ממש נחמד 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 התקווה מצטטים את איפה את אהובה אינקו אינקו אני ואתה נשנה את העולם סע לאט ועוד ועוד give peace a chance כמו שאתם בטח שומעים עד כאן אביב גפן מרד הדמעות יוצא לסיבוב של 6 הופעות אביב גפן
אביב גפן מרד הדמעות. כמו שאמרנו, יוצא לסיבוב של שש הופעות. השיר נכתב בעקבות רצח רבין והתעלל בדיסק החמישי שלו, המכתב שיוצא במאי. אביב גפן. עמיתי היה בלהקה הראשונה של אביב גפן, הוא אחיה של מאירה אשר, המילים והלחן שלו, עמיתי והנוגעים בדבר, ידיעה בעיתון. הגרזן שלי נצוץ כמו הכוכבים, אשים קץ לחיים העלובים. כולם ייכנסו לתרדמה עמוקה, שקט ישרוך לאחר הצעקה. מגזין המוזיקה הישראלית של רדיו ירושלים. אבישי מתיה, מנשה סעד, עודי אבוגאי וגיטית פרמוטר באולפן. אנחנו פותחים חצי שעה האחרונה. פבלו רוזנברג, הוא היה סולן בלהקת סטלה מריס, והוא היה הגיטריסט של סטלה מריס, ניק מילר, הוא המפיק והמאבד, וזה הסינגל השלישי שלו, והוא זוכה לפופולריות רבה בקרב בנות התשחורת, כמו שמנשה הגדיר אותן. דיסק הבכורה שלו יצא בפברואר, במרווח טיפות הגשם. פבלו, בבקשה. מהפעמים שמלווה אותך הפחד, אני הולך ונעשה יותר פחדן. אם תתני לו יחס מאיר פנים, הוא ישתלט על שנינו. בפעמים שמלווה אותך חשד, אני הולך ונעשה יותר חשדן. אם תתני לו ללחוש ולבחוש בפנים, הוא יעטוף את שנינו. במרווח טיפות הגשם לא נרטב את האדמה. במרווח טיפות הגשם חי אוויר לשימה. נברח אל המסע, אליו יסע אותך הרגש. אני אבוא כן, הוא ייקח אותי איתו. אל תפסיקי, אל תעצרי לרגע, בסוף אליי תגיעי. הגשם לא נרטב את האדמה. במרווח טיפות הגשם חי אוויר לנשימה. במרווח טיפות הגשם נברח. Thank you.
פבלו רוזנברג במרווח טיפות הגשם. ואנחנו נעבור לשמוע את אחד הסינגלים המופלאים והמקסימים ביותר שהגיעו אלינו לתת לי תיאין לי מילה אחת רעה להגיד עליו. סינגל שני מתוך אלבום חדש של אלונו לארצ'יק שיצא בקרוב. המילים, הלחן, העיבוד וההפקה המוזיקלית כולם שלו, וכל מילה נוספת מיותרת.
כבר אמרתי, כבר אמרתי, אמרתי לך שאני אוהב אותך. מה שמעתי אלונו לארצ'יק, איזה שיר יפה. אנחנו נעבור לשמוע את אורי קצנשטיין. אורי או אורי מנשה? אורי. שהוא אומן מולטימדיה שמלווה את הדיסק שלו במיצג, המוצג בסדנת האומנים בתל אביב. ובבקשה. השיר נקרא Love Song ומושר באנגלית. This is a love song. This is a basic chance. This is a love song. This is a basic chance. There ain't no love back. Is it my only song? This is a love song. קצנשטיין עם קטעים מתוך פיגז אין ספייס, כל הנחירות שם ברקע והכל, זה לא אנחנו. אז כמו שאמרתי, הוא אמן מולטימדיה והוא מלווה את הדיסק שלו במיצג. הדיסק יצא לראשונה באוסף של חברת קסבה שנקרא סטאף. זה היה השיר ששמענו קודם וזה השיר שלא התאפקנו. מתוך חם על הירח, שיר נוסף, 77, ברי סחרוף. אין כמו. הוא הופיע יום שבת שעבר, הוא הופיע בירושלים, אומן 17. מי שלא היה, הפסיד. אף לאחור לא מצליח להפסיק לספור. וכשהגעתי ל-77
לחזור בתשובה. אז לקחתי כדור שמעודד את המחשבה. נדמה שבשבעים ושבע לא יודע עוד מה. פוצץ לי ממתקים, מכבי מנצחת את הרוסים, ורוב האזרחים הצביעו מחל בשבעים ושבע. אני חייל בצבא ההגנה, ועל הצבא ניתרה מתחת למיטה. הייתה בי אהבה בשפע בשבעים ושבע. איי, איך עושה לנו דבר כזה? מתחיל לקפוץ. רגע, שצ'ו עבר לו? עבר, עבר לו. אנחנו נשמע את זה עד הסוף. לא, לא עבר לו. אוקיי. זה הברי סחרוף. זאת סיוון שביט, הכחול האפור הזה. עיתונים באור
דן שביט. זה היה כחול האפור הזה, ומה שאנחנו שומעים עכשיו זה קטע נוסף מתוך הסינגל שנקרא האפור הזה. הלחין אותו רונן שפירה, שהוא גם מנגן בפסנתר. סיוון שביט היא בינינו ההבטחה הגדולה ביותר כרגע בנוף הישראלי. אנחנו מצפים לסינגל השלישי שלה ולאלבום. הכחול האפור הזה הוא הסינגל הראשון. האלבום המיוחל של סיוון שביט יצא בתשיעי בפברואר. תשעה בפברואר? תשעה בפברואר. תוכנית ראשונה של דופק מגיעה לסיומה. אבישי מתיה, מנשה סעד, גיטית פרלמוטר, אני יודע בוגאי. מגזין המוזיקה של רדיו ירושלים. אנחנו נשמח בשבועות הבאים לקבל מאמנים ירושלמים שאינם מיוצגים על ידי חברות התקליטים חומר, אפילו ביתי ובלתי ערוך. רדיו ירושלים 160-60, זה את הדואר שלנו, רחוב שחרה 25. תמענו את זה לתקליטייה. שבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה, אותו צוות, להתראות.